בדור שלנו הרבה מפחדים מעין הרע, מכל מיני כשפים וכדומה. אומנם יש כאלה שמוצאים מעין הרע ויודעים איך לעשות את זה, אבל אפשר לעשות את זה, אבל הדרך הטובה ביותר זה תמים תהיה עם השם אלוקיך. כתוב בגמרא שעל ידי אמונה פשוטה ותמימה אדם ניצול מהכל. איך מתחזקים בזה? להגיד כל יום תיקון לכללי. מי שמפחד מכל מיני כישופים ועין הרע, שיגיד כל יום לפחות פעם אחת, פעמיים תיקון לכללי, ובעזרת השם זה שומר על האדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.